שלום, אנחנו בערוץ טוב, ניתן לצפות לנו באתר, בפייסבוק, ביוטיוב, ולהיכנס לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו, לחיצה קטנה על הקישור למטה, ואתם בפנים, מקבלים את התכנים שלנו ישר לפני כולם. נמצא איתנו היום פרופסור אסף מידני, פרופסור לממשל וחברה מהמכללה האקדמית תל אביב יפו, שלום. כן, שלום רב, אני באמת מתמחה בממשל וחברה, אבל יש לי התמחות נוספת של משפט חוקתי. משפט חוקתי. כן, וזה, אני משלב. וזו הסיבה שאנחנו נפגשים היום. שמעתי אותך לא פעם בדיונים בתקשורת, מיטיב להסביר את הרפורמה, באמת. אני יכולה לומר שנהניתי מאוד. אני רוצה אבל לעשות היום משהו אחר. אנחנו דנו גם בערוץ כאן בדיונים לגבי הסעיפים המוצאים בחלק הראשון של הרפורמה, אבל אני מבקשת בעזרתך לעשות הקבלה בין אותה הצעה של השר לוין לבין מה שמציע הנשיא הרצוג, כי אני חושבת שבזה עוד לא נגעו בפערים או בהסכמות או באי הסכמות. אז אם אפשר לגעת ממש סעיף סעיף ולנסות להבין איפה אנחנו עומדים, אם יש קורלציה או לא. אז נתחיל אולי עם הוועדה למינוי שופטים. אוקיי, אז קודם כל באמת, הנשיא הציג בנאום מאוד מרשים את המתווה שלו לפשרה במשבר החוקתי עכשיו, בנושא של רפורמת לוין. אפשר לומר גם רפורמת לוין רוטמן, אבל ההצעה של הנשיא היא יותר עוקבת אחר הרפורמה של לוין, פחות אחר הרפורמה של רוטמן. יש לה מספר היבטים להצעה של הנשיא, ואני חושב שיש פה חלון הזדמנויות מאוד מעניין ומאוד חשוב, אם כי אני חייב לציין שגם כחוקר מדיניות ציבורית, אנחנו עוסקים עכשיו בהצעות שהן בבחינת עיצוב מדיניות. זה תהליך של בוא ננסה להגדיר מהו החוק, מהי הרפורמה, אבל אנחנו צריכים גם לחשוב על היישום של המדיניות. כלומר, היכולת של ההצעה לעבור במנסרה של הרבה מאוד שחקנים, באינטרסים שלהם, פונקציה של התנאים שקיימים היום בחברה הישראלית, במדינת ישראל. אז ניגע שנייה בהצעה של הנשיא הרצוג. הנשיא הרצוג באמת עוקב בהקשר של הוועדה לבחירת שופטים אחר ההצעה של לוין. אנחנו רואים באמת שיש כאן שינוי. שינוי שהוא מהותי, קודם כל. נכון. אם עד היום דיברנו על על ועדה של 9, אוקיי? זה מה שקיים היום, ועדה של 9 חברים, 2 נבחרים על ידי לשכת עורכי הדין, 3 על ידי שופטים עליונים, והשאר זה שרים וחברי כנסת. אנחנו רואים עכשיו כאן איזה פרישמיש, באופן שהוא מאוד מעניין ונכון. יש פה ייצוג של 3 הרשויות. 3 נציגים לרשות המבצעת, קרי שרים, אחד מהם זה שר המשפטים, שהוא היושב ראש. 3 נציגים של הרשות המחוקקת, אחד זה יושב ראש ועדת חוקה, יו"ר ועדת הכנסת ונציג של האופוזיציה. ו3 שופטים. מה שהיפה הוא שגם אצל הנשיא וגם אצל לוין יש תוספת מאוד חשובה לדעתי, ותכף אני אנמק אותה, של 2 נציגי ציבור. תשאלו, למה נציגי ציבור? הרי בסך הכל יש לנו נציגות של נבחרים, גם שרים וגם בעצם חברי כנסת. הרשות המחוקקת, אז מדוע צריך להוסיף גם נציגי ציבור? אז זהו בדיוק, שיש רוב דומם שלא נשמע, והוא הרוב הגדול בחברה הישראלית, וצריך להשמיע את הקול שלו. למה אני אומר את זה? מפני שידעת או לא ידעת, אבל מסתבר שגם לרשות המחוקקת, גם לרשות המבצעת, וגם לרשות השופטת,
על פי המודלים שלנו בממשל ובמדיניות ציבורית, במקום שאתה נבחר כבר לתפקיד, יש אינטרסים. יש מקסום מבחרות, יש מקסום שליטה, יש מקסום תקציב, יש כוח. כלומר, לעתים אתה מגלה שכשאתה נבחר ויושב על הכיסא, או כשאתה יושב כשופט, נכנסים לך עוד כל מיני שיקולים שהם לאו דווקא שיקולים, בוא נקרא לזה, ציבוריים. לכן אני חושב שהתפיסה הזאת של להכניס דווקא היום עוד שני נציגי ציבור, היא תפיסה נכונה. איפה המחלוקת? המחלוקת כאן היא בסופו של דבר באה לידי ביטוי האם שני נציגי הציבור האלה ייבחרו על ידי שר המשפטים, או לפי החלטת או הצעת הנשיא, ייבחרו על ידי שר המשפטים בהסכמת נשיאת בית המשפט העליון. וזה מאוד חשוב. כי הרי למה הגענו עד עכשיו? הגענו עד עכשיו מפני שהמערכת כשלה. התנאים המבניים שהובילו לכך שבסופו של דבר האמון בבית המשפט העליון ירד, הם בסופו של דבר נוגעים בנקודה הזאת של היעדר גיוון של שופטים. ולמה צריך גיוון של שופטים? גיוון של שופטים צריך מפני שמה לעשות? בית המשפט העליון, במיוחד בשבתו כבגץ, הפך להיות שחקן שמתערב בערכים. הוא מתערב בערכים, הוא פוסל חוקים. הוא פוסל החלטות ממשלה שנוגעות בערכים ליבתיים. בעבר הוא לא עשה את זה. אז לא נדרש לדיון הזה, לא היה איזשהו בעיית מדיניות, זה לא עלה לכותרות. אבל החל משנות ה-80, שנות ה-90 במיוחד והלאה, בית המשפט הופך להיות שחקן מעורב בערכים קונפליקטואליים, כאלה שהחברה עדיין לא גיבשה. מה היא אומרת? זה ולכן, נגיע אגב גם, גם לסעיף עילת הסבירות שניגע בו אחר כך, כי גם פה יש עניין בהיבט הזה, אבל כשאומר הנשיא, אני מוטרד מזה זמן רב שאני לא רואה ייצוג מזרחי, ואני חייבת להוסיף, אני לא זוכרת שאני רואה ייצוג דתי יותר מדי, אני לא זוכרת שאני רואה ייצוג חרדי יותר מדי, את זה הוא לא אמר וזה חרה לי. אבל אנחנו רואים מין אחידות, ראינו את זה כל כך בוטה, אני חושבת, בהרכב שישב בעניין דרי, הייתה אחידות כל כך ברורה וזועקת. ואנחנו מבינים שהמינויים האלה, ואולי זה חמור לומר, אבל אנחנו שומעים את זה מכל כך הרבה אנשים שמעורבים, הקליקה הזאת, הנפוטיזם שאופף את המינויים, החבר מביא חבר, העמדות האלה, הרי זה לא מקרה שאין מגוון דעות כל כך, כי כנראה שזה נעצר שם כבר בוועדה למינויים, משהו קורה שם בתהליך שהוא כנראה לא תקין, אם בסוף מיוצר מין קו יצור כזה כל כך הומוגני, או כמעט לגמרי הומוגני, אז יש בעיה אמיתית, ואני שומעת את הזעקה של מתנגדי הרפורמה, שלא מוכנים שיגעו להם בוועדה, ואז הם באים עם כל מיני נימוקים. הם אומרים, תומכי הרפורמה אומרים, במדינה הזו והזו והזו, אבל לא מתייחסים לעובדה שיש שם חוקה, לא מתייחסים לעובדה שיש שני בתי פרלמנט, ולנו אין חוקה ואין שני בתים, אז איך אתם מיישב את כל הבליל הזה? אוקיי. אז קודם כל, באמת זה נושא מאוד מורכב. זה נושא שמחייב ידע שהוא גם במשפט ציבורי, גם ידע במדע המדינה, ידע במדיניות ציבורית. והרבה פעמים יש כאן ערבוב. והערבוב הזה, הרבה פעמים, אנשים לוקחים אותו כסוג של, אנחנו קוראים לזה אירוסתטיקה, תורת המניפולציה. כלומר, אתה הרבה פעמים לוקח, נגיד, דוגמאות ממדינות מסוימות, בוחר את המדינות המסוימות, ומנחס את זה אליך לטיעון שלך, כדי לתמוך בטיעון שלך בסופו של דבר בעד השינוי או נגד השינוי. אני רוצה לבוא ולומר כך, אין חולק שברגע שרשות שלטונית נוגעת בערכים, הרי שאנחנו צריכים לייצר מצב שבו הרשות הזאת תקבל לגיטימציה ציבורית.
לגיטימציה ציבורית, זה בעצם שהרשות הזאת יש לה לגיטימיות חוקית למשול בתחומים שהחוק קבע לה. אוקיי? עכשיו, לגיטימציה זה עובר בהרבה מאוד דברים, אבל בעיקר בהרכב האמונות והערכים של חברה נתונה. עכשיו, ועדת זמיר בשנת 2001 קבעה שמינויים לעליון צריכים להיות כאלה שהם מינויים מקצועיים של משפטנים בעלי מעמד מכובד, אבל הם גם צריכים להיות כאלה שמשקפים את האמונות והערכים הרווחים בציבור. עכשיו, למה זה חשוב? מפני שהחל משנות ה-80 של המאה ה-20, החברה הישראלית היא חברה אחרת. היא כבר לא חברה הומוגנית, היא לא חברה מושתקת, היא חברה שהכל עולה על גדותיו. זה חברה שמחפשת זהות. זה חברה משוסעת. וחברה משוסעת צריכים להתנהג בה באופן מאוד מאוד זהיר. ולא מה שאהרון ברק קבע בספרו שופט בחברה דמוקרטית, מקום שכנסת לא מושלת, וברור גם הרבה פעמים כנסת לא מצליחה למשול, בגלל שהחברה עדיין לא מגבשת איזשהו תוואי ערכי מסוים, אז אומר אהרון ברק, תפקיד השופט למשול ולקבוע טופ דאון ערכים. אני חושב לא. להפך, בחברה משוסעת, תפקיד השופט להיות מאוד אחראי, לאחות את הקרעים. עכשיו, בהקשר הזה, הגיוון הוא סופר חשוב, והוא לא נעשה. משנת 2001 עד היום, ואני, לא רק אני, עם מספר חוקרים שכתבנו את הדברים האלה, אמרנו, בית המשפט נכנס עכשיו כאן לאיזושהי פסיעה תקדימית, והפסיעות האלה בסופו של דבר יקימו עליו קבוצות שלמות שמרגישות שהן לא נהנות מאספקת המוצר הערכי. והנה בעצם, זה קורה. מההחלטה, וזה קורה, אגב, העיתותים התרחשו במשך 20 שנה, כל פעם, כל כמה שנים, התרחשו העיתותים האלה. אולי כדאי להזכיר שממש עם קום המדינה, בכלל הממשלה היא זו שמינתה, לא הייתה הוועדה הזו, אבל החברה הייתה שונה וקיבלה את זה, אני לא חושבת, לא הייתי אז, אבל עד כמה שאני מבינה, זה התקבל, זה הליך שהיה מקובל ולא נשמעו הזעקות האלה, אבל אתה אומר, זה קשור למבנה של החברה, היינו חברה אחרת בשנים הראשונות של המדינה, ועכשיו, אוקיי. ממש ככה, תראי, בית המשפט העליון הראשון מנה 5 שופטים. החמישה שופטים האלה בעצם היו 5 גברים. רובם היו גברים אשכנזים, רובם היו קשורים באיזשהו אופן לקהילה הפוליטית שבאותו זמן נחשבה הגמונית. הרוב היה מפייניקים, למשל הנשיא זמורה היה שותף במשרד עורכי הדין של פנחס רוזן, שר המשפטים, שהציע אותו. עכשיו, תשאלי שאלה, איך זה יכול להיות? מה, נפוטיזם, חברויות, ואיך זה עובר חלק? עובר חלק מפני שאותו משה זמורה, הוא היה באמת במעמד מאוד מאוד מכובד. הוא היה היועץ המשפטי של ההסתדרות. וההסתדרות אז הייתה הכל. הכל. לפני קום המדינה, היא הייתה תכלס המדינה. עכשיו, הגיוון שהיה שם, היה גיוון. היו שם מפייניקים, היו שם ליברלים, היו שם, והיה אחד ששמו שמחה אסף. ושמחה אסף הוא היה משוייך למפדל, so called, של אז, והוא לא היה יכול להיבחר, אז תקנו את החוק והמציאו את אותו משפטאי מובהק. הוא היה פרופסור מומחה למשפט עברי, לא היה בפקולטה למשפטים, אבל הוא נבחר. כלומר, 5 השופטים אז שיקפו איזושהי הגמוניה שהייתה קיימת אז באותה חברה נתונה, וזה בסדר, זה עבד אבל יפה. אבל אני יכולה להניח שמה שאתה מתאר על כך שהוא היה
חבר באותו משרד עורכי דין, היום דבר כזה לא היה עובר בשקט בחברה של היום. היום זה לא. נכון? היום זה לא היה עובר בשקט. החברה היום היא שונה. החברה היום הרבה יותר מודעת. החברה היום נכנסו בהיבטים של ניהול תקין, היבטים של ניהול ציבורי חדש. יש הרבה דוגמות שעברו על הממשל בשנים, החל משנות ה-70 עד היום, אבל נכון לעכשיו צריך לבחון את הרפורמה לפי התאמתה לחברה בישראל ולמדינה שלנו. דוגמאות מהעולם זה נחמד, אבל בסופו של דבר אנחנו צריכים לבחור את הרפורמה שמעניינת וטובה לנו, כזו שתקנה לנו שקט, תקנה לנו יציבות. ושקט ויציבות אין עכשיו. אין עכשיו, כי יש קבוצה מאוד גדולה שמרגישה שהיא מודרת בהחלטות של בית המשפט העליון. זו לא תחושה, היא אכן מודרת. כן, עובדה, עובדה שב-1999, בפסק דין מאוד נפיץ בגיוס בחורי הישיבות, נכון. בגץ קבע שיגויסו בחורי הישיבות לאלתר, אוקיי? הוא ביטל את אותו הסדר של אנשי תורתם אומנותם, ו-400,000 חרדים מילאו את גן סאקר והפגינו, ובשבועיים אחר כך הייתה הצעת חוק להקמת בית משפט לחוקה, במקום בית המשפט העליון. פרופסור אסף מידני, תודה רבה על השיחה המאוד מבהירה הזו. פרופסור לממשל לך. וחברה, המרכז האקדמי, תל אביב יפו, סליחה, ומומחה למשפט חוקתי. תודה רבה. עד כאן ערוץ טוב. מוזמנים להיכנס לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו, לחיצה קטנה על הקישור, ואתם מקבלים את התכנים שלנו ישר לפני כולם. להתראות.